אוקיי חברים, היום אני עושה אתגר שאני משחקת בברוסטארס ואסור לי לפתוח תיבות. אסור לי, אבל אני יכולה להרוג אנשים ולקחת את הברק שלהם. אז בואו נתחיל עם איזה ברולר נעשה את זה. בואו נראה. נעשה את זה, בינתיים נעשה את זה עם אדגר. אוקיי, יאללה בוא נתחיל. בואו נראה עם אלה מתחרים אני אמורה להתחרות. ואם הופיע לכם את מה שהופיע לכם קודם, אז תתעלמו.